לא יודע, 90 וכמה, לא יודע. 90? אני נולדתי ב-33. כן. כמה זה? 33, אז היום אתה בן? 87? אז אתה בן 91? בן 91. לא, זה הרבה, תוריד קצת. שתהיה בריא. תודה. אמן. איפה נולדת? לוב. בלוב? באיזה עיר? לוב, טריפולי. בטריפולי. ובאיזה שנה עלית לארץ? 48, 49. בשנה שהקימו את המדינה? 48 כשהקימו את המדינה? לא, אני 49, 49. כן, אחרי המדינה. ובן כמה היית כשעלית לארץ? לא יודע, 15, 16, ככה. 16? וואו. חואטו, מה אתה זוכר מהחיים בטריפולי? החיים שלך בטריפולי, מה אתה זוכר? כמעט הכל, אבל צריך להזכיר לי מישהו, אני אגיד לך עוד. תספר קצת על ההורים שלך. ההורים שלך, אבא ואמא שלך. איך קוראים להם? אבא שלי, כן. עמוס, עמוס? ואמא? בובה, בובה? בובה, כן. במה אבא שלך עבד בטריפולי? אני בטריפולי, במה אבא שלך עבד? סנדלר. מה? נעליים. סנדלר, אוקיי. כן, נעליים. וכמה אחים הייתם בבית? 2 בנים ו3 בנות, אחים. يعني אח אחד ו3 בנות. כן. אמא שלך גם עבדה? אמא גם עבדה? איך? אמא שלך גם כן עבדה? לא הבנתי. אמא שלך גם עבדה? הייתה הולכת לעבודה? שם בטריפולי? לא. לא. כמה יהודים היו שם? הרבה? כמה יהודים היו בטריפולי? לא יודע. לא יודע? לא יודע, אומרים לא יודע כמובן. אני באתי לארץ ילד בגיל 14. ואיך היה הקשר בין כל היהודים? איך היה הקשר בין כל היהודים? שמה? בטריפולי, כן. היה קודם כמו אחים. אחר כך היו המועות, הרגו יהודים, נכנסו לבתים. בשביל זה באנו לארץ. מה זה המהומות האלה? מה קרה? מה אתה זוכר? מה זה המהומות? תספר. שבישראל... לא, שם בטריפולי. בישראל שהתחילה... ישראל התחילה והיו כמה הפגזות של הגנה, אני יודע מה זה. שהקימו את המדינה, כן. אז באו ערבים מתוניס, באו ללוב. אז התחילו גם בלוב לעשות הפגנות. כן. זה אנשים מתוניס. כן. הפגנות נגד ההקמה של המדינה? בזמן שהתחילה המדינה, כן. כן. אתם גם הייתם בהפגנות? ראיתם אותם, את ההפגנות האלה? אני קטן, לא נתנו לי ללכת שם לראות. כן. אבל היו כמה הבנים ביניהם, ויש מישהו, איזה יהודי, זרק כמה פצצות, אחר כך באו האנגלים האלה, פיזרו את כל ההפגנה. אבל באו מיליונים ערבים, באו מתוניס ללוב, כן. בשביל לבוא לישראל. ואז גם היו מהומות? שם היו מהומות שפגעו ביהודים? שגרים במרכז, يعني בתוך אל-חרה, כמו חולחנם, בתוך היהודים היה טוב. כן. אבל יש משפחות שגרים בקומות, בשכונות רחוקים, כן. שם היו הרבה הרוגים. מה עשו להם?
מה הרגו קרה? אותם, נכנסו להם, הרגו אותם, מה? כמה עברתי. וואו. לתוך הבית נכנסו? אני לא יודע, אנחנו גרים במרכז, כמו נגיד ככה, והם גרים במקומות רחוקים קצת מהמקומות של יהודים. כן, שם מעורבבים, עם איטלקים, עם אנשים אחרים, כן. בקומות. שם, אבל שהיו במרכז, כמעט לא נגעו. אתה פחדת? אני הייתי קטן, מאיפה אני יודע? פחדת אבל? לא פחדתי, אני לא יודע. ההורים שלך פחדו? לא יודע. אני קטן. אבל הם סיפרו לכם משהו ההורים? לא, כמעט לא זוכר. מה קרה? למה הם רצו לפגוע בכם? למה רצו לפגוע? אלה לא שלנו ערבים. אלו מתוניס באו ללוב בשביל לקחת מלוב לבוא לישראל לעשות את המלחמה. כן. אז גם שם פגעו ביהודים. היו כמה אנשים נפצעו באבנים, רק אבנים שם. אחר כך מישהו, איזה יהודי, זרק איזה רימון או לשתיים, אז באה המשטרה והתחילה לפזר ולצעוק, ועסוק בלילה גם שמירה שלא יפגעו אחד לשני. כן. יימח שמם, אלפים באו, אלפים. תגיד, ולפני זה, לפני שהם באו, איך היה הקשר איתם, עם המוסלמים שגרים איתכם בתוך טריפולי? איך הקשר? היה כל שקט כמו משפחה אחת. משפחה. היו באים אצלנו, הולכים אצלהם, אוכלים ביחד, עובדים ביחד, הכל היה שקט. רק כשקמה המדינה, התחילו להיות בעיות. היו גם, אתה רוצה לבוא לישראל, יבוא ערבי, אתה רוצה לקנות את הבית, קונה אותם. אחר כך שידעו שבהם, אומרים לערבי, בוא תיקח את הבית. אומרים לו, למה אני אשלם לך? אתה מחר נוסע, אני אקח אותה בחינם. לוקחים את הבתים בחינם בלי כסף. כן. לא רוצים לקנות, ואתה צריך לנסוע לישראל, מה תעשה? כן. בהתחלה התחילו לקנות בתים. שראו כי אנחנו באים לארץ, לא קונים בתים. אתה הולך והוא בא לוקח אותה חינם. סבלנו משם הרבה. במה סבלתם? מערבים. אנחנו שבמרכז, שבתוך המרכז ביחד, זה בסדר. האלה שגרים יותר רחוק, בקומות, ברחוק קצת, זה הרגו הרבה כאלה. מה זה, משפחה בתוך בית, נכנסים לו כמה, מה יכולים לעשות? כן. אבל מה שאנחנו היינו במרכז, בתוך החג, אנחנו אומרים, בתוך השכונה אחת, הצעירים שלנו לחמו איתם עם הבנים, יש כאלה ורימונים, עד שזרקו אחד, שתיים יהודים רימונים, בא מיד המשטרה, חילקו להם, יעני, סידרו אותם. כמה סבלנו משם. עכשיו אתה, כמו עכשיו אני הייתי ילד, אתה עובר ברחוב, בערבי נתן לך מכה ככה, מה אתה יכול לעשות? הוא עוד מדבר שאני נתתי לו מכה. רק שבאו אחר כך אנשים מבוגרים, יאללה לך, לך, לך.
איך סבלנו מהם הרבה. רק מה שגר في الحارة, כמו במרכז, קצת מגנים. אז איתם, אלה שגרים איתכם במרכז, עובדים איתם ביחד, גרים איתם ביחד, מסתדרים איתם? כן. כן? חלק עובד בנעליים, חלק עובד בחולסות, כולם עובדים. אין חקלאות שם יהודים. חלק בזהב, חלק בזה, חלק בבגדים. חלק רק מוכרים וקונים, הכל מסודרים היום. כן. שם בחוץ לארץ, שבת זה כל העיר אתה רואה שבת. כן. אפילו אצל ערבים, הכל סגור. אין יהודים, הכל סגור. איך מה... היה ב-48, וב-49, ב-50 היו, 3 פעמים היו בעיות. שפגעו ביהודים. אני בשנת 49-50 באתי לארץ. תספר קצת על הקהילה של היהודים, איך הייתם ביחד היהודים, איך חיים ביחד, המנהגים שעושים ביחד, חגים שעושים ביחד. לא, אנחנו בחרף, במרכז אחד הכל יהודים. כן. והם על ידינו גרים. אז היהודים ביניהם, איך מסתדרים? יש כחלק, היו הכל בסדר, כמו משפחה אחת. כן. רק כשהתחילה ישראל, אז הערבים התחילו לשנוא יהודים. והתחילו למכור יהודים, בתים לערבים. כן. אחר שמעו שאנחנו באים לארץ, כן. אתה בא לקנות את הבית, אומר לך למה נקנה אותה. אתה מחר אתה הולך, אני אבוא אקח אותה חינם. לא רצו לקנות. אני זוכר פעמיים היה בעיות עם ערבים, עם הבנים, עם רימונים, מסרקות, ב-45 וב-48 היה. מה קרה ב-45? שהייתה קמה מדינה. 45 עוד לא קמה. אבל היו יהודים באים, היו באים בליבו יהודים, משנת 45 התחילו לבוא צעירים. כן. וגם הדוד שלי בא לישראל לפני קום המדינה. אמרו יש ישראל, יש ירושלים, באו. כן. עם סירות, עם... לא יודע איך באו. באים עד תוניס, ומתוניס באים לישראל. אבל אני הייתי קטן, אחר כך באתי עם הנוער אני. איך עזבתי את ההורים, לא יודע איך. מה קרה? מה קרה? איך עזבו אותי לבוא לבד. אני באתי לבד, בלי הורים לארץ. למה הם עשו את זה? הייתה עליית נוער, היינו שמה. אז אמרו, מי שרוצה לרשום, יקחו אותו לישראל, רשמנו. אז לקחו אותנו רק ילדים, בלי הורים. כן. אני באתי באונייה הרצל, ואחותי באונייה אילת. והיינו כל אחד לבד, הייתה בביר יעקב, ואני הייתי לא יודע, בקרקור, בבן שמן. כמה סבלנו עד שבהורים, בלי מקלחות, בלי בגדים, בלי אוכל. אבל בכל מקום הייתה חדר אוכל. אתה בא אוכל חינם. כן. אתה כעסת עליהם? כעסת? כעסת על ההורים שלך? כן, קשה בהם. בלי מקלחות, בלי בגדים, בלי נעליים, בלי כובע. אתה עולה על האוטו, האוטו כבר עף. מה תעשי? תגיד לאוטו יעצור, הוא לא יעצור, עשה כבר קילומטר רחוק. הלך הכובע.
כמה סבלנו ליהודים. כשאמרת בטריפולי, כולם כמו משפחה היהודים. מה זה, איך כמו משפחה? מה הייתם עושים ביחד? לא, כל אחד עובד, כל אחד בעבודה שלו, כל אחד מסודרים. כן. ושם יש כמה בתי הכנסת, כל חוב יש לו בית כנסת, וכולם מסודרים, כל אחד בעבודה שלו, זה הכל טוב היה. מנהגים מיוחדים? היו מנהגים מיוחדים ליהודים? מה זה? מנהגים מיוחדים ליהודים? מה זה מנהגים? דברים שעושים רק היהודים, ביחד, בחגים. כן, אנחנו זה כמו מקום אחד הכל. ועל ידינו מלא ערבים. אתם הייתם דתיים? המשפחה שלך, הייתם דתיים? בחוץ לארץ כולם דתיים, אין חופשים. בחוץ לארץ לא יודעים מה זה חופשי בכלל. כולם מתפללים, כולם עובדים, כולם מסודרים. אתה למדת בבית ספר? לא. לא? למה? שהייתה מלחמת העולם. כן. אז אנחנו נסענו לכפר אחר, לא בלוב, מקום יותר רחוק. שם למדתי רק קצת תורה. עד שחזרנו לעיר, כבר בתי כנסת, בבתי ספר כולם מלאים. ושם אין חובה. מי שתפס, תפס. הלכתי כמה מקומות, אומר אין מקום, אין מקום. אז נשארתי ככה, בלי ללמוד. הייתי הולך לים, הייתי הולך להסתובב, כל היום ככה. סבלנו הרבה בחוץ לארץ. ואתה רצית להגיע לארץ? רציתם לעלות לישראל? כן, אני באתי לבד. באתי בלי הורים. איך זה קרה? מי שלח אותך? איך? מי שלח אותך לבוא לבד? עליית נוער. מכבי אומרים, הנוער, לא יודע. כן. אמרו מי שרוצה לבוא לישראל, אני לבד, רשמתי. כן. זרקו אותנו בקרקור, בעין שמן, בחיפה. ואנחנו בורחים, אנחנו בלי נעליים, בלי הבגדים, הולכים. כמה סבלנו. אחר כך באו, אספו אותנו, לקחו אותנו לקיבוץ. כן. כמה סבלתי לבד. הולך לשער העלייה שמה, הוא יושן על מזרון קש, לוקח עוד מזרון, מתחסה בזה. אין לנו סמיכות. מאיפה? אחר כך אספו אותנו כל הילדים ולקחו אותנו לקיבוץ. איזה קיבוץ? אני קיבוץ קרקור. גם בקיבוץ בן שמן הייתי שם. אחר כך בהורים לקחו אותי. עכשיו הייתי מסודר בקיבוץ בזמן. ההורים שלי אמרו לו, אנחנו רוצים רק משפחה נשב ביחד. התחלתי לעבוד בקן קיימת, אחר כך עד שמצאתי בת זוג והתחתנתי. איפה מצאת בת זוג? הבת זוג, איפה מצאת? במושב. עשו לכם שידוך? עשו לכם שידוך? איך הכרת אותה? הייתי במושב, הייתי שומר בלילה, עם אח שלה,
ראיתי אותה. בא האח שלה אמר לי, מה אתה רוצה לשבת על ידה, זה אסור. כן. يا أخي דיבר עם אמא שלי, אמרו אולי נחתן אותם. قالوا יאללה. היא מאשקלון. כמה ילדים נולדו לכם? ילדים, כמה ילדים? כמה ילדים? כן. בנים ובנות. הילדים שלך. כמה? בנים ובנות. ביחד? כן. לא הרבה ביחד. 4 בנות כן. ו8 בנים. שיהיו בריאים. תספר עליהם קצת. עכשיו כמעט מגיעים אולי ל90 יש לי, אולי 100 הגיעו. נכדים? נכדים? כן, נכדים, גם נינים יש לי. ברוך השם. תספר קצת על הילדים שלך. מה הם עושים? איפה הם גרים? חלק בתל אביב, פתח תקווה, כן. וחלק כאן אחרי שדרות, איך קוראים לו זה שם. וחלק במושב, ברוך השם. איך אתה מרגיש בגיל שלך? בן 91, איך אתה מרגיש? עכשיו, כן. אני עברתי הרבה מחלות. אם הייתי בחוץ לארץ הייתי מזמן, הייתי כבר באדמה. היה לי בעיה בלב, היה לי בעיה בריאות, היה לי בעיה גם בגרון. איפה לא עשיתי? כולי ניתוחים. וואו. אני לא יודע איך אני חי עכשיו. הכל, התוך, הכל. אבל הנה, אתה חי, ברוך השם, בן 91. כן, תודה לאל. אני אומר לך. וגם נראה טוב. גם אתה נראה טוב, ברוך השם. כן, תודה לאל. בארץ, ברוך השם. אם הייתי בחוץ לארץ, הייתי כבר מזמן הייתי גמור. ואיך אתה מרגיש עם המצב עכשיו, המדינה וכל מה שקרה, השביעי באוקטובר? ראיתי הכל. מה ראית? גם מלחמת העולם, גם מלחמת השנייה בארץ, הכל הייתי אני. גם בחוץ לארץ הייתה מלחמה עם האיטלקים, אחר כך היו הגרמנים, אחר כך באו רוסים, הכל הייתי בחוץ לארץ. עד 48, 49 באתי לארץ. ובארץ, כל המלחמות שהיו בארץ, והמלחמות פה בארץ? בארץ היינו בנוער, עם ילדים בנוער, זרוקים ככה, כל יום מקום אחר. אבל גם בארץ היו הרבה מלחמות. מלחמות. כן, עברנו ברוך השם. ועכשיו המלחמה שיש עכשיו, המלחמה עכשיו שיש עם החמאס, איך אתה מרגיש איתה? אני לא אכפת לי, אני ברוך השם כל הזמן במושב, אנחנו לא שמים לי. מה אני אעשה? מה יכולים לעשות? כן. לא שם לב. פעם אבא שלי היה שומר בלילה, הוא רצה לחזור הביתה אחרי שמירה, זרקו עליו רימון ככה. איפה? זרקו עליו, כשחזר הביתה. המזל לא התפוצץ. בדיוק על יד הדין. מצאנו אותו בחורת, ככה רימון. כנראה לא משך את הנסרה. כן. אם היה מתפוצץ, היה הורג אולי 2-3 אנשים. כמה סבלנו פה.
אני שבאתי לארץ כמעט אין בתים פה. אין, רק אוהלים. אחר כך התחילו לעשות, איך אומרים, שריפים, בית מן, איך קוראים להם אלה? בית רק בת, לא בניין. בדונים. אתה רואה כמו בית וחדר וזה, הכל בד רק, אין בית בניין. סבלנו הרבה. נשארתי כמעט שנה וחצי, אולי קרוב לשנתיים, עד שבאו ההורים שלי לארץ. אני מקום המדינה, מ-49 אני פה. המדינה ב-48, אני ב-49 כבר בארץ. עברת הרבה. איפה, מה אתה עובד? אני סנדלר, יעור. איפה אתה היית עובד? זה המקום הזה ומשהו, יעור. אין רק עבודי יעור, אין עבודה אחרת. חשבו שבארץ אתה סנדלר, אתה עושה בגדים, אתה עושה משהו, אין, רק יעור. עברנו, ברוך השם. אז גואטה, איזה מסר יש לך לאנשים, מי שרואה אותך עם כל מה שעברת בחיים? מה אתה רוצה להגיד לאנשים? לא הבנתי את זה. עברת הרבה בחיים, סבלת הרבה. עכשיו אנחנו מצלמים אותך, אתה מספר את הסיפור שלך. איזה מסר יש לך לאנשים? מה אתה רוצה להגיד להם? ברוך השם, עברנו כל טוב. אין לי משפחה בשביל שאני אדאג להם, או שאני צריך לחפש להם או משהו. מה שאני משיג, כמה ישנתי בלי בגדים, כמה ישנתי בלי שמחות. הסתדרת עם מה שיש. הסתדרת עם מה שיש. לוקח מזרון, יושן עליו, לוקח מזרון, שמו במקום שמיכה. מזרון. כן. והכל קש המזרונים. כן. לא היו מזרונים כאלה. עברנו, ברוך השם. והמזל היה בזמן קיץ, לא בזמן חורף. לא, אם היה חורף, לא, היינו מתים שם. אתה יכול לישון אפילו בלי שמיכה, בלי שום דבר. כן. כמה סבלתי. איך ההורים שלי היו? בערב, שעה 3-4 כבר מחפשים אותי. איפה הלכת? איפה היית? תהיה בבית. ועזבו אותי לבוא לארץ לבד, אני לא יודע איך עשו את זה. באמת אני מתפלא. אתה שאלת אותם? אחר כך שאלת אותם איך עשיתם את זה? מה אני אגיד להם? כבר באנו, אני הייתי צעיר, הייתי טוב לי שאני פה. בבית הייתי... בערב ככה אסור לך לצאת. עכשיו אני חופשי, הולך בלילה, ביום, בבוקר, מטייל. סבלנו הרבה, ברוך השם, עברנו הכל.